זה אחד נכנס לקבן. נכנס, יושב מולו, הקבן אומר לו, כן, מה? מסתכל. הקבן מנסה לדבר איתו, כלום, שום דבר, מסתכל. הוא מתחיל להפוך לו את המשרד, הופך, מזיז דברים, בא, מזיז אותו, הוא לא מבין מה הולך, בא, הופך לו את הכל, מחפש. 3 שעות מחפש, הוא לא מוכן לתקשר איתו, הבן אדם לוקח דף, כותב, אומר, הוא צריך 21 נפשי, נותן לחותמת, אומר לו ככה, אומר לו, או, את זה חיפשתי. חמוד, זה בטח מוכר, נכון? או שיש את זה שבא לקבן עם צנצנת של נמלים ואומר לו, עד שהם לא מקבלים נעליים אדומות, אני לא מתגייס! אבל... כן, יש כל מיני שטויות על קבן.